כל כך הרבה אנשים, כל כך מעט בני אדם, מהו שהופך איש לבן אדם? תבונה, הומור, השכלה, לא, המילה היא חמלה, חמלה, לא רחמים. ברחמים יש התנשאות, חמלה זו הבנה, הזדהות, הבנה שלכולנו יש חולשות, רגעי משבר, חמלה, כי זה עלול לקרות גם לך, לא רק לאחר. חמלה זה חיוך ומבט בעיניים, חמלה היא להגיד אתה לא לבד, אנחנו שניים. חמלה נותנת כוח לנותן ולמקבל, חמלה היא כל ההבדל. ברגעי כעס, פחד ומבוכה, חפש את החמלה גם כלפי